רבני העיר בית שמש, חבריי חברי הכנסת, הרב אורי מקלב והרב יעקב אשר, חברי דגל התורה, חברי מועצת העיר, הרב שמואל גרינברג, הרב מוישה מונטג, הרב סילברסטין, ידידי ראש העיר, הרב מוישה אבוטבול, מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בפרשיות של בריאת העולם, אחר מכן המבול, נוח, אברהם אבינו, אבי האומה, ואנחנו קראנו בפרשת השבוע, קראנו שבוע קודם אצל נוח, את האלוקים התהלך נוח, ורש"י אומר באברהם, הוא אומר, האלוקים אשר התהלכתי לפניו. נוח היה איש צדיק, עבד את קונו, עבד את בוראו, חי בדור של השחתה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. נוח ישב בפינה שלו, לא עניין אותו בכלל ממה שנעשה מסביב. את האלוקים התהלך נוח. ובאברהם הוא אומר, אומר רש"י, אנחנו קראנו שאברהם הולך, קדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. אברהם אבינו חי בדור של עובדי אלילים, עץ ואבן, והוא יוצא ממקום למקום, מעיר לעיר, והוא מכריז על האלוקות של הקדוש ברוך הוא. יש בורא לעולם. עץ ואבן אינם יכולים להועיל, אינם יכולים להרע, וצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ואברהם אבינו מגייר את האנשים, ושרה מגיירת את הנשים. אנחנו בדגל התורה, אנחנו חונכנו ללכת בדרך של אברהם אבינו, של אבי האומה. כשמרן הרב שך זכר צדיק לברכה ייסד את דגל התורה בשנת תשמ"ט, הנאומים שלו היו על רחוב אלנבי בתל אביב, לא על רחוב רבי עקיבא בבני ברק, על רחוב יפו בירושלים ולא על גאולה, בירושלים. כשהיה הוועידה של דגל התורה, הנאום המפורסם של מרן הרב שך ביד אליהו, הוא דיבר לאנשי הקיבוצים, לחילוניים, במה אתם יהודים? המאבק, הדרך שהוא חינך אותנו ובה הלכנו, זה לפנות לציבור המסורתי עם הערבות ההדדית שיש לנו כלפיהם. המאבק היה למען אלו שהם תינוקות שנשבו, רחוקים מתורה ויהדות, לקרב אותם ולא לתת להם ליפול. הוא לא נתן לנו ללכת עם השמאל לקואליציה, לא בגלל שלנו לא היה טוב איתם, להפך, אם השמאל היה טוב יותר, הסכם איתם היה הסכם, והבטחה הייתה מקוימת, לא כמו בימין. אבל הוא לא רצה בשום פנים ואופן, ושמעתי את זה ממנו, שמיליון ילדים, אז היה מיליון בחינוך הממלכתי, שלא ידעו לומר שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ולכן אסור לתת להם שהם יהיו במשרד החינוך. הוא חינך אותנו לכך שצריך לעשות הכל על מנת לקרב אותם לתורה ויהדות. גם מרן הרב אלישיב זכר צדיק לברכה, ומרן ראש הישיבה הרב שטיימן, שיבדל לחיים טובים ארוכים, כשהיה דיון לפני כמה שנים שהיה חסר כסף להסעות, ההחלטה של שניהם הייתה שנותנים כסף לבתי הספר של הקירו, לאלה שמקרבים אותם ליהדות. אנחנו לא מתעלמים מהם, אנחנו הולכים בדרכו של אברהם אבינו, מקרבים את כל מי שאפשר למען הכריז על האלוקות של הקודש ברוך הוא. זאת הדרך שדגל התורה הלכה בה מאז היא וסדה, והיא ממשיכה בה גם היום. אני סיפרתי, הייתי ביום שישי, לא מכבר, בבית ספר ברמלה, בית ספר של החינוך עצמאי, שם בית ספר אחד ותיק, רגיל יותר, ויש בית ספר שבאופן יחסי הוא חדש. נכנסתי לבית ספר ביום שישי עם ראש העיר, נכנסתי לכיתה ג', נכנסתי להרבה כיתות, והמנהלת שואלת את הילד, אתם שומרים שבת, ילד שנראה כמו ילד בחדר? אתם שומרים שבת? אז הוא אומר, כן.
אני מלפני שבועיים אמרתי לאבא שלי ולאמא שלי, ומאז הם לא מפעילים את הטלוויזיה בליל שבת. והשני שואלת אותו, אז הוא אומר, אני כבר חודש הולך גם עם הכיפה אחר הצהריים. ילדים שבאים מבתים חילוניים, 450 תלמידים בבית ספר ברמלה, 4 כיתות א', 4 כיתות ב', 4 כיתות ג', מלאים. אנחנו הצלחנו בסייעת הדשמי הגדולה בכל מקום בארץ שבעבר לא דרכה כף רגלו של אדם חרדי, בנעריה או בקדימה או במקומות כאלה שבהם יש בתי ספר, יש שיעורי תורה, יש כוללים, יש מקומות שבונים מקוואות, בתי כנסת. וכשראו את זה ראשי השלטון החילוני, והם קיוו, כמו שאמרו ראשי הציונות החילונית בעבר, הדור הזקן ילך ובמקומו יבוא דור צעיר שיהיה ישראלי, התברר להם ההפך. יותר ויותר יהודים שרחוקים מיהדות שולחים את הילדים שלהם לחינוך תורני. יותר ויותר, ואמרו את זה בסקר האחרון, למעלה מ-80% מתושבי מדינת ישראל היהודים מאמינים באלוקים. למעלה מ-70% אומרים, יהודים, לא חרדים, שאנחנו עם נבחר. התמוטטות מוחלטת של הציונות החילונית שניסתה לעשות פה עם ככל העמים, אומר הציבור המסורתי, לא. אנחנו עם יהודי, אנחנו עם נבחר. והתחילה מלחמה נגדנו, והסתה בכל הכוח, בעיקר נגד לומדי התורה, שזאת ליבת העשייה של העם היהודי בכלל ושל הציבור החרדי בפרט. משם יוצא תורה, מלומדי התורה. משם יש את הקירוב, משם יש את כל העשייה של אלה שלומדים תורה, אבל אחרים שעוסקים, שמשם הם יונקים את הכוח, והם יודעים את זה. וקמה מפלגה שהיום לצערנו הרב, יחד עם כאלה שמכונים דתיים, עושים הכל על מנת לפגוע בנו בכל דרך אפשרית. לפגוע בתורה, לפגוע בלומדי התורה, לפגוע בציבור החרדי באשר הוא. לעשות הכל על מנת שהציבור הזה ייפגע. בית שמש הפכה להיות סמל במאבק הזה. היה פה ראש עיר, יש פה ראש עיר. מצוין, מוישה אבוטבול. אין ויכוח לגבי העשייה שלו. בית שמש מתפתחת, ולאו דווקא הציבור החרדי, כולם מרוצים. אין סיבה להחליף אותו. אין סיבה, היום בכלל הגישה היא, בכל המקומות בארץ, מי שעוקב אחרי מה שנעשה, על פי רוב ראש עיר מכהן ממשיך, אלא אם כן קורה משהו דרמטי. לא קרה שום דבר, להפך. יש עשייה במיוחד שהיו איתו יחד, גם מוישה מונטג וגם שמולי גרינברג, זה מושלם לגמרי. אין צורך בכלל, צריך את סילברסטין במועצה, אבל צריך שהכל יימשך אותו דבר, לטובת כולם. לא. המאבק של הממשלה האנטי-דתית הזאת, המאבק שלהם זה על מנת למנוע את המשך השלטון החרדי בבית שמש, אפילו שהוא מצוין. אני רוצה להגיד עוד משהו. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב בתורה ביום השני, שהוא הבדיל בין המים אשר מעל הרקיע ובין המים אשר מתחת לרקיע, ולא כתוב בירא אלוקים כי טוב. היום היחיד שלא כתוב כי טוב. למה? בגלל שכשיש מחלוקת זה רע. לא אומרים כי טוב. נשאלת השאלה, הרי גם ביום הרביעי יש מחלוקת. ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, וירא אלוקים כי טוב, הנה מחלוקת וזה טוב. התשובה היא שכשיש מחלוקת עם אלה שהדרך שלהם איננה הדרך שלנו, שהיא דרך רעה, היא חושך, להרוס את היהדות, לפגוע בכל העתיד של הילדים שלנו, של כולנו, של יהודי באשר הוא יהודי, מחלוקת כזאת היא מצוינת. לנו יש דרך אחת, שהיא דרך התורה מסורה לנו מדור דור. יש כאלה שהם חילוניים, שהם רוצים להרוס הכל, לא שהם חילוניים אלא ההנהגה האנטי דתית. כשיש הבדלה בין האור ובין החושך, וירא אלוקים כי טוב. אבל כשיש מחלוקת בין בני אותו מין, בין המים אשר מעל הרקיע ובין המים אשר מתחת לרקיע, רע מאוד. אנחנו ביקשנו בבית שמש ללכת יחד, כמו שאנחנו הולכים בכל המקומות, ללכת עם אגודת ישראל. אמרנו בשיחות שאני קיימתי, גם חבריי כאן בבית שמש וגם חבריי בכנסת,
אמרנו, היעד של בית שמש זה להמשיך את השלטון החרדי, כמו שהיה עד היום. נגזרה הגזרה, שלא באשמתנו. רע מאוד. זה לא טוב. אבל אני אומר לכם, אני באתי, ואני רואה, הרי אנחנו הולכים יחד, גם אגודת ישראל, גם דגל התורה, כל הסיעות באגודת ישראל. אם נגזרה הגזרה, שלא באשמתנו, עשינו הכל על מנת ללכת יחד. אנחנו רואים את היעד של בית שמש, שזה מלחמה נגד הממשלה הרעה הזאת. זה לא רק בעיה מקומית. מטבע הדברים היה ששותפים שהולכים כל הזמן יחד, אגב אני הולך לעיר אחרת מכאן, ושם אנחנו הולכים יחד, אני אינם נאום אחר. מה היה צריך להיות? הדבר הפשוט ביותר, שלא נוגעים באות ג' כמו שהיה מסוכן. זה לא רק דגל התורה לבד ואגודת ישראל לבד, גם באגודת ישראל יש שתי מפלגות כאן בבית שמש. הלכה סייעה בתוך אגודת ישראל, הסייעה המרכזית, ולוקחת בכוח את האות ג'. יש אנשים שאנחנו שכנענו אותם לפני למעלה מחצי שנה להצביע ג' לכנסת, הם הולכים להצביע גם למועצה אותו דבר. וצריך לעבור מבית לבית ולהסביר להם שכן המקום על יושבה וצריך להצביע חן. אבל למה לקחו את האות בכוח? אם לנו לא יהיה כוח בבית שמש, לנו לסיעת חן, לסיעה שעסקה במשך למעלה מחמש שנים, גם בבנייה, גם בחינוך, גם בעשייה רבה, כל מה שאני אומר על הנציגים שלנו, אני מתכוון אליך. גם שמולי, וגם מוישה, עשו בעשייה, אני אומר לכם בגלל שהרב אבוטבול אמר לי את זה, איפה הייתי יודע? על זה, אם היא לא תהיה חזקה, אז תדעו לכם. כמו שלוקחים את הגימל בכוח, יתחילו לקחת עוד דברים בכוח. הרב שח הקים את דגל התורה בתשמ"ט בגלל הרבה סיבות. אחת הסיבות זה שלאחד את הציבור החרדי יחד. קודם כל לאחד את הציבור הליטאי, ואחרי זה לאחד את הציבור החרדי. וקדנציה אחת הלכנו לבד. אבל הקדנציה השנייה הוא הורה לנו לעשות שלום עם אגודת ישראל. הוא אמר לי, אם באגודה היו יודעים כמה אני רוצה שלום, היו נותנים לנו את המקום ה-16 וה-36. שאלתי אותו, למה אנחנו במקום החמישי, השביעי? והוא ממש רגז, ממש כעס על העניין הזה, אבל הוא אמר, אם היו יודעים כמה אני רוצה שלום, זה מה שהיה קורה.